שבר כמה חברות? שבע. שבע חברות! מישהו שבר את השיא הזה כאן? טוב, מחיאות כפיים על שבע חברות. מישהו פה שבר את השיא הזה דרך אגב? אתה תקבל פרס סוף התוכנית. מישהו שבר כאן את השיא הזה או לא? לא שברו את השיא. בשבוע? בשנה? בשנה? עושה שבע. תגיד לי, למה שבע? אתה ממהר. יש לך כאן בחורה נחמדה, ששנה יש לה חבר. הציונים שלה טובים. יוצא לה מזה משהו ואתה מחליף כל שבוע. למה זה? זה צורה להכיר בנות, זה צורה להכיר בנות ושיהיו לך יותר חברות וחברים. זאת אומרת שאתה משקיע שבוע במישהי ואתה מכיר אותה מעל ועד תחת, אתה יודע עליה הכל, והכל בסדר. אני רוצה להגיד לך משהו על זה. לפי דעתי, משהו שזה לא הכי נכון, אבל כאילו זה גם נכון בגלל ש... די! היא אמרה לך די! אוקיי, אמרת לה די. היא אומרת שזה לא הולך נכון, בוא נשאל שאלה כזאת, מי לדעתכם צריך להציע חברות? הבן לבת או הבת לבן? הבן לבת. הבן לבת. יש כאן מישהי שתציע חברות לבן? אמא, עוד דעת. מה, את לא תציעי לבן חברות? לא, אני רוצה לענות. בואי דעת. אני לא אומרת שאם בת תציע לבן חברות זה כאילו דבר כזה ש... כן, אבל... אז זה לא חריג. כאילו, אני לא אציע לבן חברות, אבל אם בת תציע, אז... רגע, מה זאת אומרת מתוך כבוד? אם בת מוציאה לבן, זה אומר שהיא פחות יכבדו אותה אחר כך? כי היא הציעה לבן חברות? אצלנו זאת אומרת, בארץ זה נקרא כאילו אם בת מבקשת מבן, זה כאילו או שהיא מתחנפת לבנים או שהיא... זאת אומרת, בת שמציעה לבן היא פרשית, זה מה שאת אומרת. כן, שובניות. יורד למה כבוד. עד שנה עם הבחור, הוא הציע לך או את הצעת לו? הנה. את רוצה ללמוד, אמרת לנו, וזה טוב, זה חשוב, זה יפה, זה נהדר. יבוא בחור מהכיתה שלך, הנה התותח שלנו, ויגיד לך, הנה בואי תהיי חברה שלי, הוא מציע לך. הוא לא פוגע בכבודך, כי גם אמר לנו הפאנל הנחמד שלנו ש... אם הבן מציע לבת זה בסדר, הוא לא פוגע בכבודך והוא מציע לך. תסכימי, או למרות שיש מבחן בהיסטוריה שבוע הבא. אני אגיד שאני רוצה להיות ידידה שלו. ידידה שלו? כן, לא חבר. את פוחדת שתהיי פחות מקובלת אם יהיה לך חבר? הרי שמענו שזה בדיוק ההפך. לא, אני לא פוחדת בכלל. לא. יש מי שכאן חושב... אני הייתי רוצה לשאול שאלה דווקא את הבחור הזה. הוא החליף שבע חברות השנה, זה ככה גם עם החברים הקרובים, או שזה רק בנות? זאת אומרת, זה איזה מין... אמרו פה שאין לו חברים בכלל. זה נכון? אתם מעליבים את התותח, כן. זה רק עם בנות. רק עם בנות, אוקיי. זה אומר, זאת אומרת, שמה שאני מבין טוב מהשאלה בעצם שואלים, כל הגישה שלך, זאת אומרת, שהכל אצלך יראי כל כך, אתה גם החברים הקרובים, תחומי התעניינות, אתה כל שבוע מחליף את הקבוצה שאתה אוהד בכדורגל, אתה שונא זמרים, שבוע אחרי זה אתה אוהב אותם, דברים כאלה, או שאתה, חוץ מהבנות, הכל קבוע? חוץ מהבנות, הרוב קבוע. חוץ מהבנות, הרוב קבוע. כן. אז רק, זאת אומרת, בעצם לא הייתה מישהי שתפסה אותך. לא הייתה מישהי שתפסה אותך. עדיין לא. מה צריך להיות כדי שמישהי תתפוס אותו סופית? מה היא צריכה להיות? קשוחה. קשוחה? קודם תתפוס אותו קשוחה. קשוחה? לא, הוא לא רואה שאתה רואה מהעוד האלה. קשוחה, מה עוד היא צריכה להיות? אולי אחת שלא תסכים. שלא תסכים למה? שתרדוף אחריה. שתרדוף אחריה. זאת אומרת, מישהי שתגרום לו לעבוד קשה. בעצם אתם חושבים שאם הן מסכימות כל הזמן אז קל לו, אז הוא ממשיך בזה. לכן אתה ממשיך, כי קל לך כל הזמן. אז עוד ועוד. מה קורה אם אתה מבקש מישהי ואומרת לך לא? היא תגיד לך לא. תראה, חביבי, אתה נחמד, אתה תותח, כולם מופיעים אותך, אני אומרת לך לא. מה אז קורה? אני בהתחלה אולי אראה לה שלא יכולה, ואני מבקש מאחרת, אבל אחר כך אני אנסה עוד פעם את מזלי. אתה לא תתייאש. לא. אתה לא תתייאש. רגע, ואם תבקש מאחרת... אם תבקש... אם הוא מבקש מאחרת, ואחרת תסכים, אז איך הוא יחזור אליה עוד פעם? לא, אמרנו שהיא לא מסכימה והוא הולך למישהי אחרת. נו, ואם האחרת? הוא אמר שהוא הולך לאחרת. והיא? ואחר כך הוא יחזור עוד פעם לראשונה. תאמיני לי שהוא בעצמו לא מסתדר עם זה, אל תקשיב עליו את החיים. הנה, יש לנו פה עוד שאלה, כן. אני רוצה לשאול את רויטל, מה זה בשביל החבר? מה התפקיד שלו בחברות? מה עושה החבר בחברות? הנה, הצלה פה, מאחוריו יש את רויטל. מה מהווה בשבילך החבר? תישאר שם, תישאר. חוץ מהלימודים, שאמרנו שממלאים לך את היום בחינת בית הספר, מה החבר עושה? זה דבר ראשון, אם אין לי מי לצאת או משהו כזה, תמיד יש לי עוזר. זאת אומרת, חבר זה רק לבילויים? זה פרטנר לבילויים? לא, זה לא רק לבילויים, זה לכל מיני דברים, אבל דבר ראשון, זה גם ליציאות. זאת אומרת, עוד פעם יציאות, עוד פעם בילויים. בטח. את עושה משהו עם החבר שלא קשור לבילויים ויציאות? אתם לא לומדים ביחד, כי הוא יותר גדול ממך, נכון? כן. מה כן? כן. אתה יכול לספר לנו, אנחנו מאוד רוצים לדעת.
מה יגרום לך לא להיות איתו? אם הוא יעשה קטע לא במקום. מה זה קטע לא במקום? אם היא תופסת אותו עם מישהי אחרת. אם היא תופסת אותו עם מישהי אחרת, היא צריכה להיפרד ממנו אחרי שנה שהם ביחד? כן, כן. מי חושב שלא? קודם שיעלה לו שיעשים לו... קודם ש? קודם שיעלה לו שיחה. קודם שיעלה לו שיחה. שיעשה להסביר. ואם הוא עושה את זה במשך כל השנה, יכול להיות שהוא עושה את זה במשך לא, אנחנו רוצים לקראת הנחה שהוא לא פגש את התותח, אלא מישהי בסדר גודל שלו, והיא שכנעה אותו להיות איתה ולא עם הבחורה הנחמדה שלנו. אז כן, עוד שאלה יש לך. יש לי שאלה על גלעל. אתה לא מתבייש לדבר על בנות ככה כמו איזה חפץ? אובייקט. אתה עושה רושם שגלעל נהנה מהעניין. אתה מתבייש? מביך אותך? זאת אומרת, שידעו שאתה כאן, זה מה שאתה חושב בעצם על בנות שהן כמו, היא אומרת חפץ. לא. למה בעצם שהבנות כאן לא יקומו ויגידו אנחנו מחרימות בן כמו גלעל, כי הוא מתייחס אלינו כאילו אנחנו סחורה שעוברת, כל שבוע מישהי אחרת. למה הבנות לא יקומו ויגידו לא רוצות יותר אחד כמו גלעל? לא רוצות. האמת היא, אני חושבת שאם הייתי מכירה אחד כזה זה באמת מה שהייתי עושה, ואני חושבת... הנה, את מכירה אותו. הוא בכיתה שלי. כן. אני חושבת שבן אדם כזה אני מחרימה בהחלט, ואני לא רוצה שום קשר איתו. אני רוצה לשאול דווקא את האמצעית, זה כל הכיתה שלכם יש חברים? זאת אומרת, זה מקובל? מי שרוצה להיות מקובל בחברה חייב שיהיה לו חבר? לא. לא? בכלל לא. כמה זוגות יש לכם בכיתה? מעט מאוד. בכיתה כולם חנונים. 100 זוגות. רגע, יש לנו פה את אינה, שהיא ככה, מתחילת השיחה, נתנה כאן איזושהי דעה שרובכם לא אהבתם לשמוע, כי היא אוהבת לימודים ואף אחד הרי לא אוהב לימודים. והיא רוצה, תגידו לאפלפית, מה רוצה להגיד לנו על האפלפית שלנו? טוב, קודם כל אני לא לאפלפית. חוץ מזה, אני חושב ש... קודם כל היא לא לאפלפית. כן. אוקיי. חוץ מזה. חוץ מזה, אז אני חושבת שבגיל הזה הבנים פשוט לא יודעים להעריך בנות. אז זה אחד הסיבות גם שאני לא רוצה חבר בגיל הזה. זאת אומרת, את פוחדת שהוא לא ידע להעריך אותך. זאת אומרת, את פוחדת להיפגש עם בנים כמו גלעל. הם כמו דון ג'ואן כזה, כן? והם מחליפים כל הזמן, ואני לא אוהבת את זה. אם אני אתחיל עם מישהו, זה רציני. אז אתם שומעים, כמו שאנחנו שומעים כאן היום, שאהבה, גם בגיל 14 זה נושא רציני. יש לנו פה עוד הרבה תגובות לפאנל, אבל הזמן שלנו מסתבר, מתקצר. אהבה זה נושא רציני גם בגיל 14, וגם בגיל 14 מתעכבים על כל הניואנסים הקטנים של האם הוא מכבד אותה מספיק, אם מכבד אותו מספיק, ומה יש לעשות בזמן הפנוי שיש לנו בעצם ב-24 שעות ביומה. אם להיות עם חבר כל הזמן, אם ללמוד כל הזמן, או אם לעשות חיים כל הזמן. אם ככה, אהבה מעסיקה את כולנו בכל גיל. אנחנו היום פתחנו כמה וכמה קלפים, הקלפים עכשיו פתוחים, אתם יכולים להציץ בהם, ואנחנו נאמר לכם עכשיו, יפה שלום, סוגרים קלפים והולכים הביתה. ערב. ערב טוב. אנחנו לא נדסקס היום יותר מדי בדברי הפתיחה שלנו, ואני הייתי רוצה כבר לשאול את הקהל, למי יש חבר? שרים את היד. או חברה. או חברה כמובן. לך יש חבר. אני רוצה לשאול אותך, כמה זמן יש לחבר? שבוע. בסך הכל שבוע? ואפשר להגיד מה שמו? כפיר. אתם אוהבים? כן. כן? כמה זמן לקח לכם להתחיל אחד עם השני? היינו פעם חברים ונפרדנו. את חושבת שאצל החברים שלך, זאת אומרת גיטה, אנשים מרגישים שאת מקובלת יותר? לא, אין לזה קשר. את חושבת שאין לזה קשר? אני מבין. יש לנו כאן את רויטל שדווקא חושבת להפך. רויטל נמצאת איתנו, חבר'ה, תכירו, זו רויטל. היא דווקא טוענת שזה עשה אותה יותר מקובלת. יש לה חבר קרוב לשנה, והיא מאוד מאושרת כמו שאתם רואים. היא נורא נהנית מהעניין, מהקטע. חבר עושה הרבה מאוד דברים טובים, וזה עשה אותה מקובלת. אני צודק? כן. כן? אני חייב לדבר עם המיקרופון כל הזמן? לא, אתה יכול לדבר. אני כל הזמן חייתי, אוקיי. בוא תספר לנו מה זה עשה אותך מקובלת, באיזה מידה? זה... אולי אני גם לוקחת חברות, אני מכירה להם חברים שלו, אני יוצאת איתם. כל החברות שלי באות אליי, אומרות לי איזה כיף לך, יש לך חבר וכל זה... החברות שלך מקנות כאילו? כן.
במה זה מתבטא? ממש, יש לך חבר ואנחנו נורא מקנות בך? רוצות שגם לנו יהיה? לא, כאילו זה, לפעמים זה מפריע להם. והחבר שלך, את חושבת שהוא מספיק טוב בשבילך? או באיזה סולם את בודקת אותו שהוא באמת חבר שלך? ולא סתם איזשהו סיפור קטנצ'י כזה. שדעתי הוא חבר שלי ו... כן, הכל בסדר? הוא לא נמצא איתך בשביל שגם הוא יהיה בעצם מקובל בקרב החברים שלו. הוא רץ כביכול לספר לחבר'ה. את לא חושבת. גילל נמצא איתנו והוא חושב דווקא להפך. הוא חושב בעצם שככל שישיג יותר בנות, כך הוא יהיה יותר מקובל. זה גם תפיסה מסוימת של חיים. והייתי באמת רוצה לשאול אותך, כמה חברות את עכשיו היו לך? שבע. אבל יש הרבה מאוד אנשים, אולי את חושבת אחרת שבעצם, חברים שמחזיקים שנתיים, שלוש, והם המון המון יחד וביחד. אז בעצם זה לא מפריע, אז אין פה עם מעשות. לא יודעת, זה תלוי גם בקשר, אם הקשר הדוק וגם חברי, לא רק יציאות וריקודים וזה, אז זה בסדר גמור, אבל אם זה רק יציאות, אז... היה לך חבר? היה. היה לך, כמה זמן? שבוע? חודשיים. חודשיים זה טוב, חודשיים זה טוב. למה זה נגמר, אם מותר לי לשאול? האמת היא... לא, את לא תקשרנו כל כך טוב, זה לא היה בדיוק חבר. זה עניין של תקשורת? אני מבין. לא, זאת אומרת, למישהו אחר היה את אותו דבר בעצם? היה לך כזה דבר? מה שמך? עמרי. עמרי, כן. הייתה לי חברה בסכום כולל אחרי חישובים וקיצוצים והכל 4 שנים. וואה. 4 שנים. אז אתה בחור רציני. אני משתדל, אני חושב שאם אני מציעה למישהי חברות, זה לא יהיה כדי להיות מקובל קצת יותר או כדי לעשות קצת כיף. אתם יודעים, כשאני הייתי בת 14-15, אני הייתי יוצאת הרבה עם החבר'ה, אבל החבר האמיתי שלי היה חתול. לא התחברתי איכשהו לחבר. לא רציתי חבר, זה היה נראה לי מוזר, זה היה נראה לי שונה. סקס? בכלל מילה גסה. היום הנושא שלנו זה חברויות, ונמצאים איתנו כאן 3 אנשים. שלום לך, עידו. שלום. עידו, בוא תציג לנו מה הקטע שלך, למה אתה כאן איתנו, ומה ההקשר שלך לחברות? אני מואב בחברה של החבר שלי. מטורף עליה. אתה מטורף. אתם שמעתם את זה, חבר'ה. הבחור הזה... בן כמה אתה בעצם, עידו? 14. 14. ואתה לא חושב שזה קצת מוזר להיות מאוהב? אפילו בגיל כזה, זה כל כך משפיע לך לחיים? אהבה זה לא קשור לגיל בכלל. זה ברגע שאתה יודע מה זה, אתה... נדבק לזה. אוי, אני רוצה לשאול אותך. איך קוראים לך? עדי. עדי, שלום לך, עדי. את חושבת שעידו מספיק בוגר כדי לדעת בכלל מה זה אהבה ולפגוע בחבר שלו? אני חושבת שאין כזה דבר גיל מסוים לדעת מה זה אהבה. בכל גיל מרגישים את זה ובכל גיל מבינים. כן, שלום גם לך, היי. איך קוראים לך? עמרי. בן כמה אתה עמרי? בן 13.5. אוקיי, מה אתה אומר על העניין? אז ככה, אז אני מסכים מדי שאין גילי אהבה. אני חושב שזה... המילה היא כאן לא אחריות. זאת אומרת, כי בגן חובה אתה מושך לילדה שאתה אוהב עצמה. בכיתה א' אתה סוחב לה את התיק, ובכיתה ו' אתה כבר מנשק אותה. אז זה לא אחריות כאן, אני חושב ש... ואני חושב שלאהבה אין גיל. זאת אומרת שבעצם אתה חושב, אני יכולה להבין נכון, ש... כל אחד בגיל שלו יש לו את האהבה המיוחדת שלו, את הסגנון שלו ואיך שהוא מתייחס לזה. בואו נעבור למרואיין השני שלנו, שבעצם זאת מרואיינת. שלום לך, הדר. שלום. היי. והדר, בת כמה את? 15. 15. הדר, גם את מאוהבת בחבר של החברה הטובה? לא. מה הסיפור שלך? היה לי חבר והוא בגד בי. זה הרבה זמן שהיינו חברים. נושא לא קל, חבר'ה. איך מתמודדים כזה דבר? בוא נתחיל ככה. קודם כל, כמה זמן הייתם חברים? שנתיים. שנתיים. ואת ידעת שיש לו איזה משהו מהצד? לא. מישהו היה לו סיפור ש... סיפור דומה? מישהו מהקהל? מה אתם חושבים על בגידות? אני אשאל אותך. את לא רוצה לענות. אוקיי. מה אתה חושב על בגידות? היית בוגד במישהי? אני... אני חושב שאם כבר, בוגדים ממישהי, אז עדיף להגיד לה שער בפרצוף, כי אם אתה בוגד בה, אז כנראה אתה כבר לא אוהב אותה או משהו כזה, אז עדיף להגיד לה את זה, וש...
זה לא יחיב לה יותר מדי שהיא תדע שהסתרת ממנה משהו כזה. הדר, אני אשאל אותך מכאן. את חושבת שבאמת לבגידה של חבר שלך היה איזה קשר בזה שהוא לא אהב אותך? או שזה אולי עניין סתם של גיל? אולי אנחנו בגיל כזה, כיפי כזה, שאנחנו רק פוזלים לצדדים, אנחנו לא רוצים בכלל להתחייב. מה את חושבת? רגע, בוא נגיע אלייך. תעני לנו. אני חושבת שבעניין של גיל, אם הוא לא אוהב אותי, הוא לא עוזב אותי וגומר עם זה, הוא לא צריך להתחבות מאחוריי או משהו כזה. הדר, איך התמודדת עם העניין? זה היה קשה, אבל כאילו הכרתי ילדים אחרים, וחברות שעזרו לי. היום יש לך חבר? לא. עידו, תסתכל, יש לך פה בחורה פנויה, בלי חבר, עברה איזושהי פגיעות כלשהי. לא נראה לך פשוט אידיאלי להתחיל איתה? צריך להכיר את הבחורה קודם כל, איכשהו להגיע לקשר לפני שמבינים, לפני שאפשר בכלל להגיע. טוב, זה כמובן, אבל אחרי התוכנית יש הרבה זמן להכיר. איך אתה חושב שהחבר שלך מרגיש? אני לא חושב שהוא יודע על זה בכלל. אבל עכשיו אני מוכן לדבר על זה בטלוויזיה, אז הוא לא יודע את זה? אני לא יודע, יש לנו הרבה זוגות כיתה, לא נראה לי שהוא יגלה את זה. עידו, אתה שומע כאן, עוד רגע בבקשה, אתה שומע כאן על בחורה שמאוד נפגעה, שהייתה לה תקופה מאוד קשה בעקבות בחור שבגד בה. אתה יכול לפגוע מאוד מאוד בחבר הכי הכי טוב שלך. זה שווה את זה לדעתך? זה אהבה. זה אהבה, אוקיי. בוא נעבור למרואיינת השלישית. שאת, אושרת. אושרת! גם בך בגד מישהו? לא. מה קורה, אושרת? יש המון בהם שרודפים אחריי, רוב מהם רודפים אחריי. זה כאילו, מתחילים איתי על הלב. הם חושבים שאת יפה? למה את חושבת? בגלל האופי, בגלל החיצוניות? אני לא יודעת, זה יכול להיות בגלל זה, או יכול להיות בגלל זה, זה כל מיני סיבות. אני לא יודעת, אחריי אף פעם לא רדפו כל כך הרבה אנשים, אבל... אתם חושבים? כן. יש לי שאלה לזאת האמצעית. הוא שהוא בגד איתה בך, הוא עדיין יש חבר שלה או שהוא גם עזב אותה? אני לא יודעת, זה לא מתעניין ולא מעניין אותי. הוא לא מהכיתה שלך? מה? לא. אוקיי. אושרת, יש כאלה שמתחילים בצורה מאוד מאוד... פרונטלית, זאת אומרת מיד מתחילים ואומרים לך, היי, איזה גוף יש לך, אנחנו רוצים להתחיל לך. יש כאלה שעושים את זה בצורה אחרת של סימנים עדינים. איזה צורה יכולה עלייך להשפיע לטובה? הצורה השנייה של סימנים עדינים, למה? כשכנראה, אני יודעת שבחור מתחיל עם בחורה בסימנים העדינים, זה הוא יותר מכיר אותה. בחור שהוא לא מכיר אותי, למרות היופי שלו וזה, אני לא מכירה אותו, אני לא יודעת מי הוא, מה הוא. בכלל לא יודעת עליו כלום. כסף יכול לקנות אותך? לא. כסף לא יכול לקנות אותך. כסף מהווה איזה משהו חשוב במערכת יחסים, אתם חושבים? אתם עוד מתחילים. אז אהבה זה דבר כיף, אבל האהבה גם יכולה לפעמים להכאיב. צריך להיות שקולים ולהמשיך לאהוב בכלל את החיים. תראה שבוע הבא. ביי. אפשר? בבקשה. בבקשה איתך. צהריים טובים. צהריים טובים לקהל. בבית, צהריים טובים לקהל באופן, ושלום לשלושת המצטרפים שלנו. אנחנו שוב בתוכנית קלפים פתוחים. סליחה, אני צריכה לדבר למצלמה? כן. אנחנו שוב בתוכנית קלפים פתוחים. היום נעסוק בנושא שמעסיק את רובנו, את רוב בני הנוער, החברות, היחסים שבינו לבינה. יש לי שלושה אורחים חביבים. הראשונה, אושרת, נכון? בת כמה את אושרת? 15. אושרת היא בחורה מאוד מחוזרת, כל הזמן מציעים לחברות בבית הספר, נכון? איך הרגשה להיות כזו מחוזרת, אושרת? זה...